עשרות אלפי ספרים נכתבו עליו. הקורס המבוקש ביותר בהרווארד עסק בו. מדענים משתמשים בסריקות מוח כדי לחקור אותו. מעל 400 מיליון איש חיפשו אותו ביוטיוב. האום הפקצה לכבודו יום מיוחד. והזכות לשאוף אליו היא חלק מהכרזת העצמאות של ארצות הברית. האושר. אנחנו מנסים ללא הרף למצוא את המקור שלו. האם זו הקריירה שלנו? אולי אלה מערכות היחסים? ואולי המקור הוא בכלל בחיים בריאים? האמת המדעית היא שהאושר אינו תוצאה של כל אלה, אלא דווקא תנאי מקדים להם. אז איך מגיעים לאושר? על פי היהדות, האושר אינו נובע מהתנאים החיצוניים בחיינו, הוא מתחבא בפנים, בדרך שבה אנו חושבים. אז כיצד פועל האושר? JLI, מכון רור ללימודי יהדות מציג, קורס חדש ומעצים בין 6 מפגשים, מדעי האושר. בואו לגלות כיצד להפוך ולשנות כל מצב לטובה. ולפענח את הכוח לשינוי המציאות שחבוי בכם. הצטרפו אלינו והשקיעו באושר שלכם. אתם תהיו מאושרים על הבחירה הזו.